בוקר טוב, דליה הוכברג. בוקר טוב, אפרת שלי. אני צריכה להגיד בנימוס וודאי למאזינים, סגן אלוף דליה הוכברג, במיל. נכון, סגן אלוף. אני לא מסתירה את העובדה שאת היית המפקדת שלי בצבא, וניהלת ביד רמה את המכללה לביטחון לאומי, מב"ל. נכון. היום את מנכ"ל החברה, תגידי את על עצמך. היום אני מנכ"לית של חברה הגדולה ביותר בארץ של מרצים והרצאות, מרכז המרצים לישראל. את החברה הזו קניתי אחרי שהבוס שלי, גמרתי את הצבא, באתי לחברה, הבוס, הייתי שם 11 חודש, והבוס אחרי 11 חודש אמר לי, את טובה, את חכמה, את נהדרת, את אינטליגנטית, הכל נכון, את מפוטרת. אמרתי לו, מה? אני מפוטרת, למה? ובכל מקרה, בסופו של עניין משא ומתן, וקניתי את החברה שפיטרה אותי. זה רק את יכולה הרי לעשות דבר כזה. אני לא יודעת אם רק אני, אבל אני שמה את זה על כתפיי בשמחה ובששון, ואומרת, כן, I did it. כי אני אגיד לך משהו, במוצאי שבת כזה, של מתח והפתעות, כאילו עד לאן נגיע עוד, המוח שלי ישר כדי לעשות נכון למאזינים שלי מאונקה דליבה, את קפצת לי במחשבות, ואני רוצה להסביר למה, כפקודה שלך, אוקיי? לא תקחי לי את זה לעולם, כי נדמה לי שאני הפכתי להיות עכשיו הפקודה שלך. לא, אני אגיד לך דליה, כי אמנם הייתי בת 18, 19, 20, אבל בעצם המכללה לביטחון לאומי עד רגע זה, היא המקום שבו הקצינים הבכירים ביותר, שמנהלים את המערכת הביטחונית הזאת היום, עושים תואר שני, נכון? נכון. שיתוף אוניברסיטת חיפה. ובעצם היה מצב, ככה אני זוכרת, ולכן ישר קפצתי וכתבתי לך, שהיה מצב שכל אחד ואחד מהם עד רגע זה, יושב בתפקיד רם מעלה, ומחליט החלטות חשובות על ביטחון המדינה, כרגע בני גנץ, גלנט, תכף את תסבירי יותר טוב ממני, אבל אנחנו היינו פוגשות אותם, אני כקצינה צעירה ואת כבחירה ביותר, במקומות הכי פרטיים ואישיים שלהם, ועל הדשא ומול הספרייה. וגם הכי, בואי נגיד לך, במקומות הכי אישיים שלהם, הכי פרטיים שלהם, והכי אנושיים שלהם, ולפעמים גם הכי נמוכים. בדיוק. ולמה אני מתכוונת? אני שוב לא, תראי, אני תמיד צוחקת ואומרת, אם גנץ מתקשר עכשיו אליי, אני אגיד לו, אני לא יכולה לדבר, אני מדברת עם אפרת. את מבינה? זאת אומרת, אנחנו בקשר, היום כבר פחות בקשר טלפוני וכולי, אבל באמת הכרתי רבים מהם, את יצחק בריק הענק והעצום, שכל הזמן יוצא ומטריע, את לא יודעת אם את מכירה, בטח. שהוא היה המפקד שלי, והוא ממש אהבה גדולה והערכה גדולה שיש לי אליו. וכן, יש לו את המקומות האישיים שלו, הקשים שלו, ואני רואה אותם, את כל החבורה הזו, במה שנקרא, הם בעצם כחומר ביד היוצר אצלנו, ואנחנו רואים אותם בחרדות שלהם, איזה ציון הם יקבלו, מי שמע, איזה ציון יקבלו, האם הם עברו את המבחן או לא, ולא מצחיק, אבל זה אך טבעי הוא שכולנו ברגעים מסוימים מתנהגים כמו ילדים קטנים. נכון. וכך קרה גם איתם, איזה ציון יקבלו, ולמה זה רק ככה, ואיך אני אבוא הביתה ואראה לילד שלי, וכולי. זה באמת ברגעים הכי נוגעים, הכי קשים, הכי נמוכים, ואת יודעת, מכל אחד מאיתנו ומהם יוצא כוכב אחר, וגנץ הוא כוכב, ובריק הוא כוכב, ועוד הרבה.
כוכבים. יש משהו בשנה הזאת, כשהם היו באים ללימודים, אני הייתי רק 2 מחזורים, אבל את פגשת אותם, כמה זמן שירתת שם? 25 שנה. וואי. אין איש ביטחון שהיום בכותרות שאת לא מכירה ולא עבר דרכך שם, נכון? כמעט. כן, הרבה מאוד מהם, כן, רבים מהם. ואוקיי, אני זוכרת אותם ברגעים הפחות מנוצנצים. חזקים ועטורי דרגות, אגב הם גם היו בדרגות יותר נמוכות. את גנץ הכרתי שהוא היה סגן אלוף. וואי, נכון, וואי. ועוד ועוד, בריק היה אלוף, המשיך להיות אלוף, הוא ממשיך להיות הגבר שבגברים, אבל אחרים היו בדרגות מאוד נמוכות, וכן. נכון. זה לא משנה מה שלך כתפיים, זה משנה מה שלך בלב. בדיוק, ובגלל זה אני רציתי לדבר איתך היום בין היתר, שעם כל הכבוד הנה את אומרת את זה בעצמך, לדרגות ולקשיחות, ותכף פסח, ומתכנסים באופן משפחתי, ואני ראיתי אצלך גם אז, בוודאי היום, אני לא יודעת למה תמיד שחג מתקרב, אז סבתא שלך עולה במחשבותיי, תספרי על סבתא רבקה רגע. סבתא רבקה הייתה בגרה, סבתא רבקה ובעלה אהרון. הם היו בעיירה קטנה שנקראת גלימיאנה, זה היה ליד לבוב, והעיירה הזו היא הייתה עיירה שהיו בה יהודים, והיו גם לא יהודים בעיירה. וסבא היה, סבא למעשה היה ראש היודנראט בעיירה, אבל כשאומרים יודנראט, מיד יש לזה קונוטציה של משתף פעולה, של כל מיני דברים, ואני זוכרת שאבא שלי התחנן שאני לא אגיד שהוא היה ראש היודנראט, ואני אומרת את זה בגאווה, כי הסבא שלי אהרון והסבתא רבקה לקחו, הדבר הראשון שסבא עשה על מנת לשמור על היהודים זה לשכנע אותם לעבור לגטו ליד. כן. הוא שכנע אותם לעבור לגטו ליד, כן. וכמובן שמי שהגיע ראשון זה כל המשפחה שלהם. כן. כששחררו את הגטו, אבא ברח ליער עם חברים שעד היום הילדים שלהם הם כמו דודים שלי, כי אין לנו במשפחה הרבה קרובים. נכון. והסבא, סבא אהרון וסבתא רבקה חזרו לעיירה, אמרו להם אל תחזרו, יש שם האוקראינים, הם יהרגו אתכם. ואכן כן, באמת כשחזרו לעיירה, ראש העיירה האוקראיני נתן הנחיה לשוטרים להרוג אותם, אבל השוטרים לא רצו להרוג אותם, משום שהוא היה אדם רם ונישא ואהוב על כל העיירה, כולל על האוקראינים. שלחו שוטרים עיירה ליד, שלא הכירו אותו, ורצחו אותם ליד הקבר, בבית הקברות, ובזה נעלמו מחיינו, אבל לא לגמרי. כי אחרי כמה שנים הגיע איזה מישהו מהמשפחה, והגיע לבית ליד הבית של סבא וסבתא, ומצא שם סידור של סבתא. והסידור הזה הגיע אלינו, והסידור הזה הוא לא הגיע אלינו, אלא הגיע אליי, כי אני, הבת, אח שלי תמיד אומר בואי נתחלק, לא, זה אצלי, אני נוגעת בו, אני מנשקת אותו, הוא הסידור שלי, אני חושבת שנגעת בו, ונשקנו אותו שתינו, נכון. בתוכנית אחרת שלך, נכון. ומבחינתי הסידור הזה הוא הקרבה המיידית והראשונה שלי ליהדות. אני כל כך אוהבת את זה, דליה, שאת יכולה להיות הכי מה שאת רוצה להיות, ובואי נזכיר שצבי ענאי הוא זה שאיתו יש לכם את שני התאומים המדהימים האלה,
אבל יש בך משהו... דניאל ויעל. דניאל ויעל, אני יודעת, וזה מין משהו כזה של לא משנה כמה מנכ"ל משרד המדע הוא היה, נכון? כן. אז זה לא משנה, את תמיד אומרת סבתא, וכשאת אומרת סבתא, אז אני נמסה, וכשאת אומרת סבתא, אז אני מסתכלת על הנכדים שלי, ואני אומרת להם סבתא, אני סבתא שלכם, וזה משהו שבעיניי, בטח בערב ליל הסדר, כשכל ההתכנסות הזאת נעשית, מי יותר ומי פחות, מי בדרכו ומי אחרת, לעולם הסידור של סבתא רבקה, היא נגעה בו בשבילך. את יודעת שלקח לי רגע זמן להבין שבעצם אומרים סבתא. ואני אומרת סבתא. למה? את רואה? הנה, גם סבתא שלי הייתה אומרת ככה, וזה מקסים בעיניי. אז רק תגלי לנו איך הגבת במוצאי שבת כשהיה כאילו רגעים מפחידים ומצד שני. תראי, האמת היא, התקשר אליי שקדי. אליעזר שקדי, הוא היה מפקד חיל האוויר, והוא מתקשר אליי תמיד מסורתית, כמו מפקדי חיל האוויר שידועים בתור אלה שזוכרים את כל האנשים סביבם, מתקשרים להגיד חג שמח. הוא התקשר להגיד לי חג שמח, תביני, לדעתי יש לו עוד איזה 10,000 טלפונים לעשות. הוא מתקשר לדליה. הוא מתקשר אליי, ואז אני אומרת לו, שקדי, תגיד לי, מה יהיה? מה יהיה? ואז הוא אומר לי את דעתו, ואחרי זה אני אומרת לו, אתה יודע מה משותף לי ולך? והוא אומר לי מה? אמרנו לו, שנינו לא יודעים באמת מה יהיה. כמו כולנו. ואז הוא אומר לי, נכון. בכל אופן, אני חייבת להגיד שאתמול בערב חרדתי, כן? כן. הייתי במצוקה מסוימת, פחדתי, ארגנתי לי פה את הבית עם אורות, כן. עם דרך מילוט, כן. הכלבה שלי המתוקה, את יודעת, היא לא בייקון, אני בייקון, מה יודעת? וזהו, התעוררתי בבוקר אחרי שככה במהלך הלילה שמעתי, ואני שומעת את מה שאנחנו שומעים כולנו. זה לא הסוף, אבל נקווה שהסוף יהיה טוב יותר, ובכל אופן, אני חושבת ששווה לנו להתעורר בבוקר עם גאווה מסוימת. גאווה מסוימת על חיל האוויר, ועל הכוח שיש בידינו, ועל זה שאני מקווה שבפסח כשנשב, אז נשב בשקט. אמן, אמן. ואת יודעת מה עושה לי כזה כיף איתך, ואנחנו לא מפסיקות להיות בקשר. העובדה שגם כשאני אומרת לך, השם יעזור, ואני מאמינה, והעם הזה הוא עם הנצח, ובכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, את איתי בזה לגמרי, נותנת לי הרגשה נפלאה, דליה. לגמרי, אני רוצה לספר לך שבקיבוץ, שוב, אפרופו פסח, כן. אני יכולה רגע לגלוש בפסח? בטח. אז בפסח, בקיבוץ, הייתה לנו אגדה מסורתית של הקיבוץ, תביני, אני מעולם לא ישבתי ושמעתי את כל האגדה ואת הכל. אני יודעת רק מה שאני יודעת מהקיבוץ, וזוכרת מהקיבוץ. תגידי למאזינים שלנו באיזה קיבוץ? הייתי בקיבוץ מעלה החמישה, ושם בקיבוץ היינו כל פסח עושים אירוע של פסח, וקוראים בהגדה, אבל ההגדה היא הגדה של הקיבוץ. עכשיו, מה מעניין? של איחוד הקבוצות והקיבוצים. מה מעניין בהגדה הזו? שהיינו קוראים חלק ושרים חלק. ואני חייבת להשמיע לך, אם אפשר, הכנתי. קדימה. הנה שיר שהיינו שרים. זה מתוך שיר השירים. נכון. והיינו שרים את השיר הזה. ואחר כך שרנו את השיר הזה. יאו. זה השיר ששרנו. יאו. ולא רק זה, אלא גם את זה. והכל בהגדה, היינו שרים בקיבוץ. עד היום יש משפחות ששרות את הגרסאות האלה. את יודעת? תקשיבי, מה? אני אומרת, עד היום יש משפחות ששרות את הגרסאות האלה.
כן, אבל תזכרי שאני לא יודעת, תגידי לי את, בהגדה שרים את זה? כן, בוודאי, אלה הם מילים של ההגדה. אלה הם מילים של ההגדה, ממש פר אקסלנס. בוודאי, ההגדה בנויה הרי ממקורות שחז"ל לקחו, מפסוקים, מתהילים, משיר השירים, נשמת כל חי, היא חלק מההגדה, מה שאמרתי לך פעם שאני אוהבת להגיד, ההגדה בנויה בהיגיון, שכשאת קולטת אותו, את אומרת וואו. בכל אופן, אז כל השירים האלה, הם בעצם ליוו אותנו בהגדה של הקיבוץ. אלא מה? ההגדה הייתה מאוד קצרה. שרנו את השירים, קצת מלל, אחד מי יודע, וכל הדברים האלה היה, אבל קצר ולעניין. וחברה שלי, קוראים לה נתי להב, הזמינה אותי לפסח שלהם, היא אומרת לי, תיזהרי, זה פסח בסגנון מרוקאי, מרוקני. כן. עכשיו אני לא יודעת מה תיזהרי, מה לא תיזהרי. אני הולכת לשמוע את כל פעם ראשונה בחיי. השנה? השנה. אז איזה כיף, תהני בטח ודאי, ותמסרי לדש חם לנתי. בטח. חוקרת. ואני הולכת לשמוע, נהדרת, ואני הולכת לשמוע את ההגדה במלואה. אני מאחלת לך א', הנאה רגשית, נפשית, יהודית, מרוקאית, עם הרבה אהבת עם ישראל, כולנו יחד. לגמרי, וכך אני מרגישה. ושוב אני אומרת לך, אפרת, את זרת בי נטע. זרת בי נטע, שבו אני הולכת ומסתכלת ורואה שני גברים עם כיפה, עם זקן, אני מסתכלת עליהם ואומרת, יהודים, אני אוהבת אתכם. דליה, לא יכולה להיות לי נחת גדולה מזאת בערב החג היהודי הזה. אני מחבקת אותה חיבוק ענק, המפקדת. אני רק רוצה להגיד שאפרופו אני הייתי מפקדת, אבל את היית החיילת, הקצינה, מה חיילת? הלו, היית הקצינה הכי אינטליגנטית ever שהייתה לי. מה זה אינטליגנטית? הייתי אומרת לך, אפרת צריך, אז אמרתי, אני מבינה הכל. לא הייתי צריכה להגיד יותר. את הבנת הכל, מכל וכל, ודאגתי ועמדתי על זה שאני רוצה שתבואי ותראי את הארץ שלנו מבפני, מלמטה בעיקר, מבפני ובפנים, והגעתי, וזה בשבילי, ידעתי אפרת בשטח, אני לא במצח. דליה לב, ובאמת זאת הזדמנות חגיגית להודות לך על מה שהענקת לי בשנים האלה, שלא ידעתי, אלוקים ידע כמה אני אצטרך את זה אחר כך אל חיי, כי אין חתך ישראלי שלא הלכנו במסגרת השנים האלה, בהדרכה שלך, ופגשנו אותו, גם חתך ערבי ודרוזי, לסמטאות עזה נתת לי להיכנס. היינו בעזה, והיינו בכל מיני מקומות סודיים, שב"כ, מוסד, אני יודעת, היינו בכפר דרוזי, נסענו, ואת לקחת אותי איתך, ואני מודה לך על זה המון, אני יודעת להבין אנשים ונשמות היום, הרבה תודה לך, דליה הוכברג, יקרה אחת. ועוד מילה אחת, אני מאוד אשמח, כי הפתיח של התוכנית שלך, מי אם לא הקריין, האהוב עליי ביותר, גבי ינון, שהוא אבא שלך, פותח את התוכנית. אז מה יותר מזה אני צריכה? אותך מפה, את אבא מפה. בואי, יש לי משפחה וירטואלית. ענקית, ענקית, חיבוק ענק, דליה יקרה אחת, חיבוק ענק וחג שמח ליעל. חג שמח לכולם, לכל הילדים, אני כבר לא יודע, 8 ילדים, כמה נכדים? לא מסופרים, זה לא סופרים, אסור, זה בסדר, לכל המשפחה הענקית שלך, לא סופרים, טוב, בסדר, אני מבינה אותך, ואני מחבקת את כולכם, אתם אנשים מאוד מיוחדים בשבילי. תודה. ואני שמחה שאני איתכם. לב קורא לב. ביי יקרה אחת. ביי. להתראות, ביי. ביי.